הצעת חוק זו באה להוסיף תנאי נוסף לדרישות הקיימות כיום ואני מתנגד, בזה גמרתי את העניין. עכשיו אני אגיד לכם דברי תורה. יש לי זמן, אמרו לי שאני יכול לדבר עד 3/4 שעה, אז... פרשת השבוע. אז אני אשאל אתכם פרשת השבוע, בפרשת השבוע עשו עגל הזהב. ויאמר משה אל השם, אנה חטא העם הזה חטא גדולה. זה העורך דין, זה המליץ יושר. הוא ראה את החורבן, הוא ראה את הדבר השבוע, הוא אומר, אנה חטא העם הזה חטא גדולה. איך זה קורה? אני שמח, היי לך 10 דקות, גברתי, להסביר. אני לא הפרעתי לך, לא שמעתי אפילו לך, כי זה לא מעניין אותי. לא יעזור לכם, לא יעזור לכם. העם אמר את דברו, העם אמר את דברו, העם אמר שאנחנו בקואליציה, לא אתם. העם אמר את דברו. אתם שנתיים הייתי באופוזיציה, סבלתי, עכשיו העם אמר את דברו. גברתי, כל מה שאני תיקנתי בחצי שנה את לא עשית בשנתיים. על מה את מדברת כאן? לא עשית כלום במשרד הבריאות. רק ועדות גרמן עשית כל יום. מה עשית שם? תסבירי לי מה עשית שם חוץ מוועדות. את מטיפה לי מוסר? את מטיפה לי מוסר? שנתיים היית שם לא עשית כלום. אני בחצי שנה עשיתי מה שעוד לא התעסקתי לו 10 שנים. השר ליצמן, מכיוון שאני לא מזלזלת בחוכמתך ובהבנתך היטב את כל מה שאמרתי, למרות שאתה טוען שלא דיברתי לעניין, אני בטוחה שהקשבת ואתה יודע שדיברתי לעניין. ברור לי שיש לך בעיה עם הסוגיה, ברור לי שאתה חושב שהם חוטאים גדולים, אבל אתה כשר שכל הזמן מצהיר שאתה לא שר של יהדות התורה, אתה שר של כל עם ישראל וכל מדינת ישראל וכל האזרחים והאזרחיות, וכולם צריכים לקבל טיפול רפואי שוויוני ושווה ולא מפלה, ולכן אתה צריך לדאוג שכל הרופאים יבינו וידעו איך לטפל במטופלים שלהם. ומה שאתה עושה עכשיו, אתה מועל בתפקידך, בתפקידך כשר הבריאות של כל מדינת ישראל, בזה שאתה עמדת פה ואתה אמרת אותי בחרו ואני עכשיו בשלטון, מראה בדיוק של חוסר ההבנה שאתה שר של כל בני ישראל, של כולם, של יהודים, של ערבים, של הומואים, של סטרייטים, של כולם. אתה שר של כולם, ואתה לא יכול להגיד, האוכלוסייה הזאת חוטאת ולכן היא לא תקבל ממני טיפול. אתה לא יכול להגיד את הדברים האלה. צר לי מאוד על התשובה שלך. יכולת לתת הרבה מאוד תשובות ענייניות. בחרת בדבר תורה, בדבר תורה שאומר שהם חוטאים. זה מה שהיה לך לענות לי, במקום לדבר על רפואה. אתה רוצה שאני אעמוד ואקריא לך את שבועת הרופא? הצעת חוק הכשרות לאנשי מקצוע בתחום הבריאות בנושא מגדר ונטייה מינית, התשע"ה 2015, של חברת הכנסת מיכל רוזין, קבוצת חברי כנסת. מי בעד? מי נגד? 44 מתנגדים, 33 בעד. הצעת חוק לא נתקבלה.